אני יודע איזה עוגה הזמנתם אתמול בבית הקפה בסוף הארוחה לרגל יום ההולדת, אני יודע מתי נסעתם לחופשה ולאן, ואני גם יודע עד כמה חמודים הילדים שלכם ואיזה חוכמות הם אמרו. זה בסדר, אתם די יודעים עליי אותו דבר. אנחנו חיים במציאות מצולמת, מתועדת, משותפת, ובעצם חסרת פרטיות. בפרשה, בלעם נשלח לקלל את עם ישראל, אבל הוא מסתכל על מחנה האוהלים הענק, וזה מה שיוצא לו מהפה. מה טובו אוהליך יעקב? בלעם ראה שכל אוהל פתוח לכיוון אחר, גם במדבר שבו לכאורה אין כללים ואין גבולות, עם ישראל הקפיד לבנות את המחנה שלו בצורה ששמרה על הפרטיות של כל משפחה. התורה מלמדת אותנו לפני אלפי שנים שיש גבול בין המרחב הציבורי לבין הבית הפרטי. לא סתם גבול, זאת ברכה שיש בה ערך וקדושה. לא הכל שייך לכולם. גם בעידן שבו פייסבוק וגוגל רוצות לדעת עלינו הכל, גם בעידן שבו כל התרבות משכנעת אותנו לשתף ולספר על מה אנחנו חושבים ומה אנחנו מרגישים, הפרשה מזכירה לנו שיש דברים ששייכים לאוהל הפרטי שלנו בלבד.